בין סמטאות ירושלים מסתתר לו ראמן קוריאני סודי שכנראה לא הכרתם. קל לפספס את הסמטה הנסתרת שבה לין וצ'ה מחלקים את מנת הרמיון לכל המעוניין לגמרי חינם. שלום! אניונסאו, מה שלומכם? השבוע ביקרנו בבית רמיון, הפועל פעמיים בשבוע ברובע הנוצרי בעיר העתיקה וברחוב הנביאים במרכז העיר. הכל כאן מתרומות של נוצרים בעלי זיקה לישראל מהקהילה הקוריאנית. זאת הגרסה הקוריאנית של ראמן? כן. אומרים רמיון. רמיון, אוקיי, אז אנחנו אוכלים היום רמיון. כן. זה בלי מרק, זה צ'פגטי. צ'פגטי, כמו ספגטי. כן. ספגטי בקוריאנית. כן, כן. הסיפור של לין וצ'ה בארץ התחיל לפני 25 שנה. שניהם נוצרים פרוטסטנטים שהכירו בקוריאה הדרומית, התאהבו והחליטו לממש סיפור אהבה נוסף עם ארץ ישראל. אני לפני כמה, יותר 30 שנה, אני טיילתי כל המקומות בישראל, אז אני קיבלתי בחסד גם באהבה מאלוהים. אז אני רציתי, אוקיי, אני חזרתי לקוריאה, אז אחרי צבא, גם אחרי ללמוד, אני רוצה לחזור פה. 사리 곰탕면, זה עם מרק לא חי. זה מעצמות. גם בקוריאה יש גם שני מדינה, צפון ודרום. יש לי תקווה להיות ביחד. בישראל גם ערבים, גם יהודים, ככה נפרדים. אני רוצה להיות חברים, כולם, לכולם. 자, 안녕하세요 한번 해주세요. 안녕하세요. וכאן נכנס לתמונה המושג הקוריאני המסקרן, ז'ון. מה זה ג'ונג? ג'ונג זה נותן אהבה לאחרים. ושל התרבות של הקוריאנים מחלקים אהבה גדולה לאחרים. המטרה שלנו, אנחנו כן, לעזור גם באהבה של בארץ, בגלל זה אנחנו כמו... אז גם יש לי אמונה שאלוהים נותן לנו חינם, משהו חינם, חיים חינם. אז אנחנו גם נותן לאנשים גם. אי אפשר לפספס את המגוון האנושי שממתין בתור לרמיון, ומעורר תיאבון בקרב בני כל העדות והדתות, והפך למקום מפגש שמחבר בין קהילות שונות בעיר. It is delicious. I know these folks for, 10 years now, and I love them. זה משהו שהוא כזה מפה לאוזן פשוט? אנחנו מביאות הרבה חברות לפה, זה קצת כזה שרשרת של מעגל פנימי שכזה גם אוהב את הדבר הזה וגם רוצה לבוא לפה שיש זמן. הבנתי שלך מביאים את הכי חריף. גם שומרים לי במיוחד במחסן, כי הם יודעים שאני אוהב וזה נגמר מהר. I'm curious because you told me you're Christian but you wear a kippah on your head. It's not about religion. And the reason why I wear this is to let the Jewish people know in times of trouble that I stand with them. למה היה לכם חשוב להכשיר את המטבח? רציתי שגם בדתיים הם להיות ביחד. גם אני אומרת למתנדבים, אסור לשטוף ביחד. הרמיונים יותר הרבה זמן זה להתפתח, איך אומרים? נהיים נפוחים. נכון, זה לא טעים. אסור לחכות הרבה זמן. כן, גם צריך לאכול ישר את הרמיון. כן, כן. הרמיון הוא אחת המנות הפופולריות ביותר במטבח הקוריאני, מנה שהתפתחה ממרק הראמן היפני האהוב והושקע בשנות ה-60 בתקופה שבה קוריאה הדרומית התמודדה עם משבר כלכלי קשה ועם מחסור במזון, בניגוד לתדמית שלה היום בתור מדינה מודרנית ומתקדמת. המטרה הייתה ליצור ארוחה זולה, זמינה, משביעה וקלה להכנה. מנה שנולדה מתוך מצוקה לאומית והפכה לחלק בלתי נפרד מהתרבות הקוריאנית, שלין וצ'ה מנסים להביא איתם גם לישראל. יפה. אני חייבת לעבוד על כישורי הבישול שלי. יפה. בשביל זה באתי לפה. 라면 먹고 네. תודה רבה. איך אומרים תודה בקוריאנית? 감사. 감사합니다. 감사합니다. וואו. יש מילה לזה בקוריאנית נרש? כן, 면치기. 면치기. זה נודלס, 치기 זה מכה. אני כמו... ביאנצ'יגי. ביאנצ'יגי. עכשיו אמרתי נכון. כן. טוב, עכשיו אני עושה ביאנצ'יגי. הנה, זה בסדר ככה? כן.
כן. אפילו קוריאני קשה, מנצ'יגי. כן, את יודעת לעשות? כן, בטח. וואו. בשנים האחרונות, הביון צ'יגי הפך לתופעת רשת שנויה במחלוקת בקוריאה. יש הסבורים כי מדובר בחוסר נימוס, אך בבית רמיון הצליל הזה מתקבל בברכה. 8시? מעניין לראות איך דווקא מנה מהמטבח המזרח אסיאטי מצליחה לחבר בין אנשים כה שונים. סיפרו לי על המקום, והם אמרו שיש פה אוכל בחינם, הם מזמינים לכולם, אפילו סינים, אז הגעתי לפה. I'm a taekwondo master, Dan Teisha. This is the highest rank. ודאי הוא תפקידו שלו, הוא שומר. אז מי שהוא... מבטיח, אז הוא שומר, הוא עושה טקוונדו 9 דן, אז אל תנסה משהו. שלא יתעסקו איתכם. אין ספק שחובבי הרמיון מצביעים ברגליים וממשיכים לפקוד את המקום מדי שבוע גם בקיץ הלוהט. 어서 오세요. 환영합니다. 깊은 눈에 빠진 채 너의 매력에 빠졌어 헤어날 수가 없는 걸 my heart